מרצ היא מפלגה ציונית. היא הייתה ציונית קודם, והיא תהיה ציונית גם אחר כך. אבל היא ציונית שיודעת להכיל בתוכה גם כאלה שאינם ציונים, גם חברים וחברות, שאינם מחזיקים בתפיסת העולם הציונית כעיקר הזהות שלהם, ועדיין הם שווים ומרגישים בני בית במפלגה שלנו. בשנת 2018 אנחנו אמורים להוביל את הקו שמראה מהי ציונות חדשה, מהי ציונות מתקדמת, מהו הפרצוף שלנו כמדינה וכמפלגה בפני האזרחים שלנו ובפני העולם כולו. אחרי שלפני חצי שנה היה ויכוח, הוצאת ויכוח, האם מרץ היא ציונית, לא ציונית, שם הוא קם הפורום ציוני במרץ, ויש גם מי שמתנגד לכך, נגיד אלי ברקת מסניף ירושלים, אומר, עלול להדיר מאיתנו פלסטינים אזרחי ישראל, עידית ברסלאור, ככה אני חושב, ברסלאור, היא מצא מרץ, יגדיר אותה כציונית, לא אצביע למרץ. אני שואל אותך, כמי שהצביע, אני מניח אי פעם למרץ, הצבעתי חדש קודם, ואחרי שנהייתה משותפת, הצבעתי למרץ. ואני רוצה להגיד לך שזה ויכוח מאוד מאוד עמוק ומשמעותי בתוך השמאל. מרץ היא מפלגה ציונית אם אתה שופט אותה לפי המעשים שלה, אבל אם השמאל, הפלג הזה השמאלי רוצה ליצור שותפות יהודית ערבית, אז זה בעיה לבקש מהערבים להגדיר את עצמם ציונים או להתחבר. אבל אני אשאל לך שמה זה ציונית? מרץ תומך בחוק השבות? לא, בתוך הטנגו הדין הזה, ומה שקורה לשמאל הישראלי הוא מאוד מאוד מעניין, וזה אנחנו רואים את זה מבחוץ. פעם עמדות, מה שיקרה נגד מדינה, מה שיקרה נגד מדינה יהודית בעד מדינת כל אזרחי, היה בקצה השמאלי, יותר קצה שמאלי משלי, וכאילו זה היה מצפן. היום מרץ, מפלגה שהקימה אותה, אחת השותפות, זה מפם ושינוי. בכלל, השאלה עם ציונות? לאן הלכתם? לא, קודם כל, המפלגה היא ציונית. אם אתה צריך להביא ערבים, אתה צריך... אבל ערבים הם יהיו גם במפלגת העבודה. המפלגה היא ציונית, בסוף, בפעולות שלה היא ציונית. אני חושב שמרץ בשנים האחרונות היא מסמלת אי של מגניבות בים הפוליטי, וזאת הסיבה שאנשים מגניבים, כמו דרור פויר, ידידי, מצביע לה. אתה מגניב? זקן תרח, מה מגניב? זקן צרפתי כמו המתנגשים המלזים, מה יותר מגניב? הוא הגיע משם, שומר על העומר. עכשיו, מתישהו גם המגניבי, גם השפיץ של המגניבים, צריכים איכשהו לייצר לעצמם איזה אלו שהם חיים פוליטיים, בעיקר בעידן שבו אורלי לוי. אבל עירית, עירית, רגע, אני חוזר איתך, את היית כותב, אני רוצה לחזור איתך, תראי. אני הייתי מצביעת מרץ יותר מדרוף. יפה, וחוץ מעט היית באה מתוך השנייה, מתוך הגוף הזה, כתבת בכותרת ראשית, היית בחדשות, אף אחד לא יזלה לדבר, בדיוק, אף אחד לא דיבר ככה. אתה רוצה לעומק? שנייה, אני שואל אותה קודם, שאין, אתה תחכה בסבלנות, תודה. כי אני אגיד לך, כי אף פעם לא היינו צריכים באמת להתמודד מול המציאות, מה שדרור עדיין התעכב. למה אני לא יכולה להצביע יותר מרץ? בגלל, כמובן, כישלון אוסלו וכישלון ההתנתקות. אתה רואה, יש לך רעיון יפה. אתה נורא רוצה שהוא יעבוד, הוא לא עובד טוב, ואז אתה מגלה שהחבר'ה שלך ממשיכים לחיות, לחיות בתוך האידיאולוגיה והאידיאלים והאוטופיות, ואילו השאר שהתבגרו צריכים להתחבר למציאות. הציבור החילוני קרתה תאונה היסטורית, היסטורית מדהימה. תנועת ההשכלה שיצאה באירופה ורצתה להתנתק מהיהדות, היא זו שהקימה את מדינת היהודים. הילדים של הילדים שלהם לא יודעים איך להתמודד עם זה. הם לא רוצים להקים מדינה יהודית בפלסטינה. הם לא רצו את זה, הם רצו להיות כמו כל הגויים. ואחרי שהם בנו את המקלט, ואחרי שהם הצליחו לצאת מהתסכול של השואה, כן, ולבנות פה משהו, הם אומרים לעצמם את מה שברור מאליו שיהיה. הם לא רוצים יהדות, הם לא רוצים ציונות. זה לא ציונות, אתה אומר? הם, ברור, הם לא רוצים מדינה יהודית. אתה יודע מה, זה הסיפור. לפני 20-30 שנה, אני זוכר את עצמי בגיל 14, עומד ליד כל מיני אנשי שמאל בהפגנות, הייתה להם אידיאולוגיה, והם כן היו ציונים. החבר'ה האלה זה ירידת הדורות, לאט, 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 הקיצוניות. הם הולכים כבר הערים שלהם. ללכת... הגישה הזאת... זה לא אמנתי, אם אתה רוצה לשלח ידיים... זה איראן, אני רוצה לזה איראן. איזה איראן? אם יש לך 20% אזרחים ערבים בישראל...